שלום, שמי נורית גוברין, אני פרופסור לספרות עברית באוניברסיטת תל אביב בגמלאות, ואני אקרא את שירה של רחל עקרה, אולי השיר המפורסם שלה, אם לא אחד השירים המפורסמים שלה. לאחר שפורסם השיר, יש עשרות רבות של ילדים שקראו להם אורי. עקרה. בן לא היה לי ילד קטן, שחור טלטלים ונבון, לאחוז בידו ולפסוע לאט בשבילי הגן. ילד קטן. אורי יקרא לו, אורי שלי, רך וצלול הוא השם הקצר. רסיס נהרה לילדי השחרחר, אורי אקרא. עוד אתמרמר כרחל האם, עוד אתפלל כחנה בשילו, עוד אחכה לו. לא.